המחזור הרביעי בליגת העל. מועדון ספורט אשדוד פוגשת כאן אצלה בבית את הפועל חיפה. שתי קבוצות שפתחו בצליה את העונה הנוכחית, עונת 2016-2017, ושתיהן יקוו להתאושש האחת על חשבון השנייה. מגיע לסריאן, דן ביטון הצעיר האיש שהגיע מבאר שבע, מתמהמה קצת, הנה הכדור! ואיזו החמצה! וואו, זריאן מתוך תיבת החמש, חייב לשים כדור כזה ברשת. טוב, בוא נראה את אשדוד. הנה עוד מסירה לתוך הרחבה! ופלטהאוזן לוקח, זה לא נגמר. עכשיו יזו שם רגל, מרחיק לקרן. בטוח שבאשדוד ידברו איתו כל השבוע הבא. רגע, בוא נראה את זה! תרשום, ג'ימי, עוד החמצה לאותו זריאן. מה זה? פועל חיפה ממשיכה, שחקן של אשדוד על קר הדשא, ללה בתוך הרחבה! 1-0, הפועל חיפה! הנה העונש שדיברת עליו, ג'ימי! אז הפועל חיפה מענישה את אשדוד, מענישה את זריאן על ההחמצות. ובדקה 26, 1-0, להפועל חיפה במתפרצת מושלמת. הנה ביטון, הולך אל השער, ביטון! וכמעט גם מצליח להפתיע את פלטהאוזן. לזה אני חושב שההולנדי לא ציפה. יופי, הולכים אל ביטון, אשדוד. לעבר השער! איזה שער! אחד השערים המדהימים שראיתי בזמן האחרון, בשביל שערים כאלה אתה בא למגרשים. עוד שער. פלקוש צ'נקו לתוך הרחבה, דור מלול הראשון להגיע אל הכדור הזה, מחזיר אותו פנימה! הנה השתיים אחר! של הפועל חיפה, שוליו סזר! הוא האיש ששוב משתיק כאן את האוהדים באשדוד. יופי של הרמה של דור מלול והברזילאי נכנס והפועל חיפה שוב ביתרון של 2-1. אבל הוא מסתדר בינתיים, בוא נראה את זה, חנן ממן בדרך ל-3-1, לא! ג'רפי מצליח לגעת בכדור, אלי כהן לא מאמין איך זה לא נגמר ב-3-1. יכולה להיענש, הנה שוב, ממן, בעיה עושה תנועה, זה נכנס ללילה, בעיה, אין נבדל, והנה ה-3-1! תראו את אלי כהן חוגג, ובצדק, כי הקבוצה שלו מענישה את אשדוד על נאיביות מאין כמוה. בעיה תוקע את השלישי ברשת. לא רק נאיביות. הפועל חיפה. 3-1 באשדוד, עוד ניצחון להפועל חיפה, ניצחון שני העונה, ולאשדוד הצרות, לרוני אוהד, הפתרונות אולי בהמשך.